היום נלמד על מכשירי הסיפאפ והביפאפ וההבדל שביניהם. אנחנו הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. סיפאפ הינו מכשיר המסייע במקרים של דום נשימה בלילה ומזרים אוויר בעת השינה. השימוש במכשיר הסיפאפ מורכב ממנוע, צינור, מסכת אף, מסכת אף ופה. ניתן לשאול את המכשיר בסניפי יד שרה מרכזיים. ביפאפ הינו מכשיר נשימה לא חודרני, מיועד לאנשים המתקשים בנשימה, גם למניעת דום נשימה וגם כמכשיר הנשמה לא פולשני. השימוש במכשיר הביפאפ מורכב ממנוע, צינור ומסכת פנים. במסכת הביפאפ ניתן לחבר ערכת חמצן, וגם אותו ניתן לשאול בסניפי יד שרה מרכזיים. שימו לב, גם לסיפאפ וגם לביפאפ ניתן להוסיף מתקן לחות. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.